העורך הראשון שלנו הבוקר הוא פרופסור ג'רלד שטיינברג, נשיא ה-NGO מוניטור. ה-NGO מוניטור עוקב מדי שבוע, לפחות אני מקבלת את הניוזלטר שלו, על מימון של ארגונים. בוקר טוב, פרופסור שטיינברג. בוקר טוב. לפני כ10 ימים ערכתם כנס, דיון למעשה, בכנסת, בנושא של מימון פעילות פוליטית בישראל על ידי מדינות זרות. בוא תן לי כמה נתונים מרכזיים על מה ולמה וקצת רקע. קודם כל, זה בכנסת כל האירועים תחת ההזמנה והארגון של חברי כנסת. זה היה השר מיכאל איתן. כן, ובשיתוף עם חבר כנסת זאב אלקין וגם השר יהודי אלדשטיין. הם היו מזמינים. אבל הדיון היה התרכז ב... דוח ש-NGO Monitor הכין עם עוד ארגון שמפרט את התרומות, את העברת כספים של מדינות אירופיות לארגונים פוליטיים שמשתמשים, חלק מהם אפילו גם עושים דברים קשורים לזכויות האדם, בעיקר לסיור הומניטרי ונושאים דומים. ארגונים לשינוי חברתי, בדרך כלל מהצד השמאלי של המפה. חברתי זה דבר מאוד מאוד גדול, יש 50,000 ארגונים שעוסקים בהרבה דברים בארץ, העברת טיפולים בבתי חולים וכל מיני דברים, אז ארגונים שבעיקר הם פוליטיים. אוקיי, סכומים מאוד מאוד גדולים. כן, מדובר, ואנחנו לא יודעים אפילו, ולכן גם המחקר גם הצפיע על המגבלות, כי הרבה מהכסף לא מועבר באופן שקוף, אלא אף אחד לא מדווח על זה. זאת אומרת, יש עמותות, אבל גם יש חברות בעם, כמו יוזמת ג'נבה למשל, שזה תחת השם הכותרת של חטא למד חינוך, שאף אחד לא יודע מה זה עד שעושים את המחקר ובודקים, וזה קשה מאוד למצוא, וכנראה שיש עוד ארגונים כאלה, אבל מדובר לפחות 10 מיליוני אירו לשנה. אני מעריך שיכול להיות שזה עד 100 מיליון אירו לשנה, זה המון כסף. זה המון המון כסף. אני מבינה שמדובר ב... אתם ציינתם 20 ממשלות, ביניהם נורווגיה ושוויץ, איחוד האירופאי. תפרט לנו קצת. כמו שאמרתי, ניסינו לבדוק גם על ידי מה שכתוב, מה שמופיע באינטרנט, על ידי מדינות אירופיות ואיחוד האירופי עצמה, וגם על ידי הארגונים שלפעמים ארגון שמקבל כסף שם את הדגל של אירופה בפרסומים שלה, וזכן אנחנו יכולים גם לראות שהם מקבלים כסף ואז הולכת לפי זה. אז יש את, כמו שציינתי, יש בערך 12-13 מדינות בתוך האיחוד האירופי שברור שהם מעבירים כספים, זה אירלנד, זה אנגליה, זה כל המדינות הסקנדינביות וכו', וגם איחוד אירופי וגם השני מדינות שהם מחוץ למסגרת האיחוד אירופי, זה שוויצריה ונורווגיה. כולם מעבירים סכומים שנעים בין 5 מיליון אירו או קרונה או כן, עכשיו בוא נדבר על הדיון עצמו שנערך. אז דבר שיש צריך לציין שלארץ נכנסות תרומות של בין מיליארד למיליארד וחצי דולר בשנה. אז זה סכום מסוים, באמת ממוקד מאוד למה שאתם מציינים, אבל זה לא סך התרומות, והתרומות שנכנסות הן מאוד מאוד גדולות ונרחבות. הדבר שממקד את התשומת הלב, זה באמת שמדובר במדינות, במדינות זרות, נכון? נכון. ולא בתרומים פרטיים. לא, אנחנו, יש הבדל בין העברת כסף לארגונים פוליטיים על ידי מדינה דמוקרטית למדינה דמוקרטית, או לארגונים שבעצם מהווים אופוזיציה במדינה דמוקרטית אחרת, ובין תרומות של כל מיני קרנות בינלאומיות ובעיקר יהודיות בכל הקשת הפוליטית. והעברת כסף, תמיכה באג'נדה ספציפית על ידי ממשלה אחת לממשלה אחרת, שניהם דמוקרטיים, זה דבר שכמעט לא קיים בעולם הפוליטי. זה אפשר להגיד ייחודי כלפי ישראל או בין אירופה לישראל. אוקיי, אז יש לנו את הספור, בוא תספר לנו קצת על הדיון. על מה הייתה המטרה של הדיון? יש את הנתונים, אתם הצגתם את הנתונים. מעבר לזה, מה האמירה שלכם מעבר היו לזה? היו כמה מטרות. אוקיי. המטרות שלנו במחקר וגם בהצגתו בתוך הכנסת היה פשוט לידע את הציבור ואת נבחרי הציבור לתופעה. שלעינינו זה דורש עיון ודיון, כי כמו שאמרתי, זה ייחודי וזה
הציינת סכום הרבה יותר גדול, אבל אני לא יודע למי הכסף זה הולך ואיך זה מתפצל. אבל כאן מדובר על סכום גדול שהולך לקצה אחד של המפה הפוליטית, ולפעמים אף אחד לא מציין את זה. אז התפקיד של חוקרים, ואני חוקר, אני אישי אקדמיה, זה להציג את נתונים ולראות מה נאמר על זה, מה ההשלכות. המטרה האחרת הייתה של חברי הכנסת שדיברו על חקיקה שרוצים לדרוש שקיפות, כל מישהו שמקבל כסף וממשלה זרה צריך לדווח, זה דבר ראשון אלמנטרי. ויכול להיות גם כן, היה דיון בתוך הדיון על הצעת החוק, עדיין יש רק טיוטה ראשונית של החוק, וגם לדרוש מארגון, נגיד בצלם מארגן איזשהו הפגנה או שמה הודעה של עמוד שלם בתוך עיתון הארץ שעולה הון תועפות, לשים מתחת ההודעה הזאת, ההודעה הזאת או ההפגנה הזאת או היא במימון, כן. בדיוק. היא במימון. במימון של ממשלה, זה מדובר? ממשלת שוודיה, ממשלת אנגליה. כן, כן. כדי שהציבור יודע שזה לא משהו יוזמה פנימי ישראלי, אלא זה בא לשרת אינטרסים זרים. תאמר לי, אתם נכנסים גם לכל הנושא של, זה מאפיין, מה שאתם עסקתם בו זה בעיקר, אני מבינה, הארגונים שהם בצד השמאלי של המפה, זה מאפיין גם ארגונים אחרים? אנחנו לא מצאנו, ואני לא חושב שיש אף ארגון שלא בצד השמאלי של המפה, שמקבל מימון מדינות. אוקיי, שאלה נוספת באותו נושא. יש, אתם דורשים שקיפות מכלל העמותות? זאת אומרת, החוק ואתם הייתם מעוניינים לקדם בכלל את הנושא של השקיפות? כמו שאמרתי, יש כל מיני גורמים שחקנים. אנחנו כן שיומן את הדורשים שקיפות ורוצים, אנחנו קיימים בשביל זה. אני חושב שמישהו שמשפיע על החברה והפוליטיקה הישראלית צריך להיות גלוי לגבי המקורות. זה מתחיל עם ממשלות, אבל זה לא נגמר בממשלות. תאמר לי, מה בנוגע לניקוי מס, לדוגמה, שהעמותות מהשמאל אומרות, אם יש ניקוי מס, למשל, לתרומות בארצות הברית, שניתנות בארצות הברית, אז זה גם כן איזושהי תמיכה ממשלתית. יש נטייה, אני ראיתי את זה בכל מיני בלוגים שזורקים כל מיני דברים ביחד, אפילו במאמרים, אני נדמה לי, עקיבא אלדר כתב מאמר בארץ, רוצים לזרוק את הכל בתוך המרק הזה, או הסלט הזה. וכאיש אקדמי זה נראה לי קצת מוזר. לגבי, למשל, הפטור ממס בארצות הברית, כל מדינה, כל מדיניות לגופו. הפטור ממס בארצות הברית ניתנת לכל ארגון, לא משנה באיזה צד המפה הפוליטית. יש, זה פתוח לכולם. זה שוק פתוח. כן. אפשר ללכת לקנות מימין, משמאל, מלמעלה, מלמטה, לתת כסף לנכים, לתת כסף לאתיופים, לדתיים, לחילונים, הכל פתוח. וברור שכל מיני ארגונים בכל מגזר משתמש בזה, אם זה ג'יי סטריט, אם זה ה-New Israel Fund, אם זה מוסקוויץ, אם זה שלדון אדלסון, אני לא יודע בדיוק מי מקבל פטור ממס מזה ומי לא, אבל זה רחב לחלוטין, וזה לא במיוחד לגבי ישראל. אין לזה שום קשר בהעברת כסף ל-20 ארגונים נבחרים על ידי איחוד אירופי כל שנה כדי לקדם אינטרסים ספציפיים ואפילו לא בצורה גלויה. אז לנסות להכניס את הכל בתוך הסל, זה משחק אידיאולוגי שכחוקר, כאיש אקדמי, אני לא רואה שום בסיס הגיוני להכניס את זה ביחד. כן. אני רק רוצה כן לצאת ידי חובה כפי שעשה אמץ השר איתן, וכן לקרוא איזה שניים שלושה משפטים מתוך הנייר העמדה שהגישה הקרן החדשה לישראל ושיש לציין שחולק בכנס כן, עצמו. כן, אבל לצערנו הם לא השתתפו בדיון. נכון, הם לא היו בדיון. הם הכריזו על חרם שאין לזה שום תועלת, במיוחד שמדובר על הכנסת. גם כן, שהם מארגנים כנסים, הם לא תוכלים להזמין אלה שיש להם דעות שונות. אז זה ניסיון לשמור על מונופול, זה אנטי-דמוקרטי, אז אפשר לקרוא בפדאי את מה שהם חילקו, אבל עצם העניין הוא שהם לא הופיעו, הם לא השתתפו בדיון, הם ניסו לגנות כל מישהו שרוצה לקיים דיון פומבי, ולא השתתפו בזה, זה בדיוק אנטי-דמוקרטי. לאן אתה מצפה שזה יוביל הדיון בכנסת? זאת אומרת, מה הצעד הבא שאתם מתכננים לעשות, או שאתם מתכוונים לעשות? כמו שאת, אם את אומרת, אתם, את מתכוונת ל-NGO Monitor, ואנחנו ממשיכים במחקרים שלנו, כנראה שבנושא התרומות הממשלתיות,
יהיה לנו עדכונים, אבל אנחנו גם מתחילים לפרוס את המחקר שלנו גם למקורות לא ממשלתיות שגם משפיעות על הפוליטיקה הישראלית, ואנחנו רוצים גם לקבוע או לפתוח דיון, שוב, אני מקווה שזה יהיה דיון שלא יחליטו אנשים עם אידיאולוגיה מסוימת להחרים, על מה שנקרא באנגלית best practices and worst practices. Mm-hmm. איך ממשלות ואיך המערכת הציבורית, מה שנקרא החברה האזרחית, יכולה לקבוע כללי המשחק, כי הכל פרוץ עכשיו, וזה גם נוגע לאירופה. יש במדינות מסוימות בארצות הברית, בקנדה, כללים, וצריכים לבדוק מה טוב לנו כישראלים בזה. זה השלב הבא. אוקיי, okay. אני רוצה מאוד להודות לך, אבל לפני שאנחנו נפרדים, אני כן הייתי שמחה אם ממש בכמה משפטים תסביר לנו מה זה NGO Monitor. היינו צריכים לשאול אותך את זה בהתחלה, אבל אנחנו כן רוצים לסכם עם זה. תן לנו כמה משפטים מה זה NGO Monitor. אני איש מדעי המדינה שעוסק בעוצמה ביחסים בינלאומיים, במיוחד במזרח תיכון. ועסקתי בכל מיני תחומים שקשורים לעוצמה, וגיליתי מה שנקרא עוצמה רכה, soft power, ב-2001 בקדידת דורבן, שבו השתתפו 1,500, מספר עצום של ארגונים שתחת הכותרת של זכויות האדם, שדנו רך ורק איך להחרים את ישראל ואיך להחריש את ישראל. בדיוק באותם מילים שאנחנו שומעים כל הזמן לגבי פשעי מלחמה וכו'. וגיליתי את העוצמה, זה הפך להיות הנושא בכל העיתונות, באום, בכל מיני מקומות. אז גיליתי את העוצמה של העוצמה הרכה, דהיינו ארגונים לא ממשלתיים. וגם גיליתי כאיש אקדמי שאף אחד בעולם האקדמי לא עוסק בביקורת על הארגונים האלה, ולא בוחן ולא מנתח את עוצמתם, איך הם מפעילים את העוצמה, מאיפה מקבלים את העוצמה, דהיינו כסף וכו'. אז זה ההתחלה, ומזה, במחקר ראשוני זה התגלגל ל-NGO Monitor, כי ראיתי שזה הרבה יותר ממה שניתן לעשות על ידי בן אדם אחד בתוך המסגרת האוניברסיטאית. הבנתי. תודה רבה רבה לך, פרופ' שטיינברג. תודה לכם. תודה לשיחה, תודה רבה. ולסיום השיחה הזאת אני באמת רוצה לקרוא ממש בכמה משפטים מתוך נייר העמדה שהפיצו למעשה, הפיץ הקרן החדשה לישראל בכנס עצמו. לכאורה, מטרת הדוח והכנס היא הגברת השקיפות. המארגנים טוענים כי חשיפה מלאה של מקורות המימון של ארגוני החברה האזרחית חיונית לתואר המידות ולמנהל תקין. אנו, כמו כל יתר מושאי הדוח, שותפים מלאים לעמדה הזאת. עד רבה, המאבק לשקיפות ציבורית בישראל מהווה ערוץ פעילות מרכזי של רבים מן הארגונים שסומנו כמטרות על ידי מובילי הקמפיין. לכן, אנו מוצאים סדר יום חלופי שיהווה מצע לשיתוף פעולה קונסטרוקטיבי בין כל חלקי החברה האזרחית הישראלית. אנו מוצאים אמנה, אותה יהיה אפשר לפתח לחקיקה שתקבע סטנדרטים מחמירים של שקיפות לכל המלכרים והעמותות. זה, כמו שציינתי, זה חלק קטן מנייר העמדה שפורסם וחולק בכנס עצמו. הנייר חובר על ידי הקרן החדשה.